ערב טוב חברים, אני רוצה להסביר משהו בנוגע לעניין של פדיון שבויים. אנחנו רואים את העסקה המטורפת שמתרקמת אל מול עינינו. דברים באמת שלא יאומנו כי יסופרו. ממש, ממש פחד פחדים. מה שנהיה מהמדינה הזאת, אנחנו מספרים לנו שתמורת 50 שבויים ישראלים, שלא ברור גם מי הם בדיוק, מתוך 240, מדינת ישראל הסכימה לשחרר אסירים של חמאס, טרוריסטים, זאת אומרת טרוריסטים תמורת אזרחים, אפילו לא כל השבויים, ומה שנראה כמו הסכם קנייה אל מול ארגון טרור. זה דבר שפשוט אי אפשר, השכל הישר לא יכול להכיל אותו בכלל, רמות כאלה של טמטום וטירוף, שאחרי הטבח, הפרוגרום שבוצע באזרחי מדינת ישראל, לא רק שאנחנו לא מחסלים את ארגון הטרור הזה כליל, מעיפים אותו לחלל החיצון, אנחנו מדברים על מסע ומתן ממש עם נאצים פר אקסלנס, וזה דבר שלא יאמן שמדינה ריבונית בכלל מוכנה ומסכימה לקבל אותו. 8 מיליון איש יושבים ופשוט אומרים, כן, ככה החליטו, מלמעלה החליטו, ולכן זה מה שצריך לעשות. הדברים כל כך חזויים, זה מצטרף לכל מיני הזיות שאנחנו רואים, וכרגיל, הממשלה שלנו פתאום מתחרדת לנו, כן? מתחזקת. ומצטטים לנו, שולחים כל מיני גורמים של הממשלה, לשכנע את העם שזה ערכי היהדות הדברים האלה. פתאום הם מתחרדים, כן? פתאום הם חוזרים למקורות. שלחו את הרצוג לספר לנו, הרצוג הנשיא כביכול, זוהי חובה מוסרית וערכית שמבטאת נכונה את הערך היהודי והישראלי של פדיון שבויים. פתאום הם חוזרים למקורות האנשים האלה. כשזה נוגע להדליק נר חנוכה, או אני לא יודע מה, או לעשות שמחת תורה, אז כל המדינה עומדת על הרגליים, הדתה, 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 הדתה. פתאום, כשזה מגיע להתאבדות לאומית קולקטיבית, פשוט להתאבדות לאומית קולקטיבית, פתאום יודעים יפה מאוד לחזור לנו, לפתוח לנו את הרמב״ם, לצטט לנו מקורות על פדיון שבויים, וגם הרצוג נהיה פוסק הלכה, פוסק הדור. שימו לב, אפילו הרבנים הראשיים ממלאים פי מים. אנחנו לא שמענו מהם, שום התבטאות, אני לפחות לא שמעתי, אף רב שעז להתבטא בנושא הזה של פדיון השבויים. פתאום הרצוג הוא פוסק הלכה, הוא יודע מה זה הביטוי הנכון של מצוות פדיון שבויים. עכשיו, אנחנו כבר עשינו איזה שידור בעבר, אני רוצה להגיד את הדברים האלה שוב פעם, כי עכשיו זה מאוד מאוד רלוונטי, ולהסביר שאסור בתכלית האיסור לתת לאנשים האלה להכשיר את השרץ הזה שלהם תוך גניבת דעת של הציבור לגבי מה אומרת היהדות בנוגע באמת לפדיון שבויים. אוקיי? דבר ראשון שחייבים להבין בנוגע לפדיון שבויים זה שיש בעצם שני מצבים בעם ישראל. יש מצב שבו לעם ישראל אין מדינה וצבא, שזה היה המצב של הגלות, מצב של השטטלים, מצב של פוגרומים עם קוז'קים ומוג'עדין ולא יודע מה בזמן הגלות, אוקיי? ושואה, ויש את המצב שבו עם ישראל הוא עצמאי בארצו ויש לנו צבא. שני המצבים האלה שונים בתכלית. ועיקר המצווה של פדיון שבויים, בטח ובטח, שלעם ישראל יש צבא ומדינה עצמאית, זה לא בפדיון בעסקאות ומסע ומתן עם ארגוני טרור נאצים. ממש לא. אלא זה במלחמה. ואם נגיד הרמב״ם או כל מיני פוסקי הלכה שרוצים לדבר בשמם, כל מיני חילונים גמורים, עמי ארצות גמורים, פדיון, הרצוג מטיף לנו על פדיון שבויים ביהדות. אם הרמב״ם היה שומע דבר כזה, הוא היה מכריז על האנשים האלה דין רודף. אנחנו כבר נראה למה. דין רודף, פשוטו כמשמעו. שימו לב, דבר ראשון, אפילו לא צריך ללכת רחוק, לא צריך לפתוח את הספרים אפילו, אפשר מוויקיפדיה ישירות, פדיון שבויים. מצוות פדיון שבויים היא הצלתם ושחרורם של בני עם ישראל הנתונים בשבי. כבר בתורה, לכל מצווה יש הרי את המקור שלה, אוקיי? המקור של מצוות פדיון שבויים, לקוח מכמה אירועים בתורה. בוא נראה מהם אותם אירועים.
דבר ראשון, מסופר על אברהם שסיכן את חייו ויצא למלחמה כנגד ארבעת המלכים ששבו את אחיינו לוט והצליח לשחררו. מלחמת המלכים, מה אברהם עושה? אברהם היה מאוד מאוד עשיר, ובמקרה של אברהם הוא היה צריך להוציא בן אדם אחד. האם כשהייתה לו אפשרות הוא הלך ועשה מסע ומתן עם המלכים ששבו את אחיינו את לוט, ואמר להם תשמעו אני הולך לשלם לכם כך וכך כסף, בואו תשחררו לי את לוט? לא! הוא אסף את חניכיו ויצא למלחמה. ניצח אותם את כולם ושחרר את לוט. זה מצוות פדיון שבויים בזמן שיש את האופציה הצבאית. בזמן אופציה צבאית לא מנהלים מסע ומתן עם מחבלים, נקודה. אוקיי? אז אברהם לא ניהל מסע ומתן עם מחבלים, אותו דבר. כן מסופר שכאשר הכנעני מלך ערד הצליח לשבות שבויים מישראל, בני ישראל יצאו למלחמה נגדו והחרימו את ערב. שוב פעם, הם לא עשו איתם עסקאות ושחררו מחבלים, יצאו איתם למלחמה. אותו דבר על דוד. על דוד מסופר שכאשר המלאקים פשטו על עירו, ציקלג, ושבו את הנשים שבה, שבו נשים. דוד ואנשיו רדפו אחריהם והחזירו את השבויים במלחמה, מלחמה נגד המלאק בציקלג. זאת אומרת שמצוות פדיון שבויים האמיתית, זה לא התודעה של השטטל של הגלות, מה שאנשים רוצים להכפיף בו, שבו בוא נעשה מגבית ונשחרר יהודים משבי החמאס, וניתן להם חזרה את כל מה שהם רוצים. המצווה היא לקיים את זה במלחמה. אז תגידו, אז אם ירצחו את חלק מהשבויים, הייתם צריכים לשמור עליהם מלכתחילה. הייתם צריכים לשמור עליהם מלכתחילה. רצחו 1,300 איש. עכשיו, למה צריך לעשות את זה במלחמה? ולא בניהול מסע ומתן עם מחבלים? הסיבה היא מאוד פשוטה. דבר ראשון, כשלומדים הלכה, אי אפשר ללמוד רק במקום אחד. זה נקרא מוחין דקטנות. לוקחים במקום אחד, למה? בשביל להכשיר אמוציונלית, פסיכולוגית, את מה שאנשים רוצים לשמוע, לעצמם. פדיון שבויים, אז הממשלה צודקת, הממשלה כל מה שהיא עושה היא נכונה, הממשלה עושה את רצון השם. יסוד כיסא השם בעולם. לא, צריך לראות את כל המכלול. צריך לראות את כל המכלול. אותו ספר של הרמב״ם משנה תורה, יש בו גם הלכות מלחמה, הלכות מלכים. ההלכות האלה נוגעות למצב שבו עם ישראל נמצא בארצו. בוא נראה מה כתוב שם. רמב"ם הלכות מלכים ומלחמות, פרק זין. הלכת את וב. כל המתחיל לחשוב ולהרי במלחמה, הוא מבעיל עצמו, עובר בלא תעשה, שנאמר, אר לירח לבבכם, אל תראו ואל תחפשו ואל תרצו מפניהם. ולא עוד, אלא שכל דמי ישראל תלויים בצווארו. אוקיי? זאת אומרת, כשעם ישראל יוצא למלחמה, וגורם זר, נאצי, טרוריסטי מחבלי חמאסי, מכריז על עם ישראל מלחמה, מי שמפקדים על המלחמה הזאת, לא רק גורלם של 240 איש שבויים נמצא בידיהם, אלא דמי כל עם ישראל נמצאים בידיהם. זאת אומרת 8 מיליון איש. אם אנחנו ניכנע כאן לארגון טרור חמאסי נאצי, ונתחיל לשחק לפי הדרישות שהם דורשים, כל עם ישראל 8 מיליון איש, נשים, ילדים, וטף וחיילים, ומה שאתם לא רוצים, נמצאים בני ערובה בידי ארגון הטרור הזה. ולכן השיקול צריך להיות שיקול שנוגע לכל עם ישראל. לא רק השיקול האמוציונלי של 240 איש, וזה לא רק שיקול אמוציונלי, זה גם שיקולים זרים שאנחנו לא יודעים מה נעשה במחשכים, ומה, איזה אינטרסים ביבי מקדם, וצמרת צהל הווקסנרים מקדמים. מי יודע איזה עסקאות נעשות במחשכים, כי רציונלי זה לא. אז זה נוגע לדמי כל עם ישראל הדבר הזה. וכל אחד ואחד מאיתנו שמסכים לדבר הזה, הוא מסכים לדבר שלא יעשה. אוקיי? דמי כל ישראל, שכל דמי ישראל תלויים בצווארו. ואם לא ניצח, ולא עשה מלחמה בכל ליבו ובכל נפשו, הרי זה כמי ששפך דמי הכל. זאת אומרת, מצד אחד יש 240 שבויים, זה דבר איום ונורא, ואני מזכיר לכם שהוא נובע מקשר של אותם מקבלי ההחלטות, אותם צמרת וקסנר של צהל, ואותם גורמים בממשלה, ואותם גורמים בבגץ, וכל הדין הבינלאומי, וכל האבו ג'רס הזה מסביב, הם אותם אלה שמקבלים את ההחלטות כרגע, ומצד שני, יש את כל
כל עם ישראל ואת מי כולם שנאמר ולא ימס את, ימס את לבב אחיו כלבבו. אוקיי? אז אחת כמה וכמה זה מדבר על חייל אחד בצבא, בצבא ישראל שאסור לו לא לדרוש ניצחון במלחמה. על אחת וכמה מי שאתם מוסרים להם מנהיגות, אתם מוכנים שהם יקנעו בפני ארגון טרור ויהפכו את המדינה הזאת לגטו שמנוהל על ידי יחיא סינואר והדרישות והגחמות שלו, אחרי שהם טבחו ורצחו באלפים, עפו תינוקות בתנור, אנסו נשים מול, מול, מול הגופות של הילדים שלהם, הרופאי הראש, תגידו, אתם נדפק לכם הראש? ועוד להצדיק את זה שזה המוסר היהודי? איזה מוסר יהודי זה? של הגטו? של השטטל? אם אתם נותנים את הסכמתכם למנהיגות שמתנהלת בצורה כזאת, אל תשאלו בפעם הבאה איפה היה אלוהים בשואה. אל תשאלו את השאלה הזאת. אתם במו ידיכם הבאתם על עצמכם שואה שנייה אם אתם מוכנים להתנהלות כזאת. יותר ברור מזה אין. אז חברים יקרים, ערב טוב, ישר כוח, ערב טוב לכולם. מה אני אגיד לכם? או שתתאפסו, או שהדברים יהיו בהתאם, כי אנחנו הגענו עכשיו לגיל ההתבגרות של העם הזה. זה כבר לא ינקות שבה אפשר לחשוב שאנחנו באיזה הריסה, שאמא ואבא מטפלים בנו, ואפשר לסמוך על יונית לוי ועל בגץ שיגן עלינו, ועל כל מיני פנטזיות ואשליות שיגנו עלינו, בתוך מין איזה הריסה חמה ונעימה. לא. עכשיו הגענו לגיל ההתבגרות, לעצמאות. ההחלטה של כל אדם ואדם בעם הזה, היא תכריע לאן יהיה. ואם אנחנו ניקח את ההחלטות תפוקות, כמו שהיה לפני 80 שנה בגרמניה, באירופה, אז אנחנו כבר יודעים לאן הדברים מובילים. יש לנו כבר מספיק ניסיון היסטורי. ואם אנחנו נרצה להיות עם ישראל, ישראל אמיתי, ונדרוש מנהיגות אמיתית, אז יכולה להיות לנו תקומה. אבל אם לא, לא. תבינו, החמאס הזה זה עסק שמגלגל מיליארדים. חלק מהמיליארדים האלה עוברים לאסמאעיל הנייה, לאבו מרזוק, אני יודע מי, ליחיא סינואר, לחלד משעל וכל חבורת הזבל הזאת שכבר היו אמורים להיות עמוק מתחת לאדמה. חלק מהכספים האלה עוברים גם לארצות הברית, מהמיליארדים. חלק מהמיליארדים עוברים לכיסים כאן בארץ. אתם לא אמורים לתת שיסרסרו בדמכם ובדם ילדכם ומשפחותיכם בשביל הביזנס של אנשים אחרים. כשאומרים לכם שעושים עסקאות עם חמאס, אתם צריכים להבין שהעסק הזה, בסופו של דבר, המחיר והדברים שנמצאים על השולחן, זה ממש הדם שלכם. זה עסקאות בדם. ואם אתם מוכנים לזה, מה אני אגיד לכם? אתם הופכים את עצמכם לשוק של בשר. אם אתם רוצים להיות יהודים, יהודים עצמאים ובני חורין, לא זאת הדרך. בכל מקרה, שר כוח, ערב טוב לכולם, כל טוב.